מה, הייתי בראשון לציון בשיעור? בשיעור ברשלץ. בסוף השיעור בא לי מישהו, אמר לי, הרב רונן. אמרתי לו, כן, צדיק. אתה לא מזהה? אמרתי לו, מאיפה כפרה עליך? מסתכל טוב. אמרתי לו, אני מסתכל עליך, העיניים שלי. הרב רונן. אמרתי לו, מה, נבעלתי כבר, מה קרה? מסתכל עליי שוב. עכשיו אמרתי, מה, כדורגל? לא זוכר. תל נוף, שירתי שבוע. מחנה 80, הייתי חודש, מתוך זה 70 פעם הייתי בגימלים. כלא 4, היה לי אגף מיוחד. איפה? מה? חוץ לארץ? לא זוכר אותך! הסתכל טוב. הסתכלתי! פתאום קיבל עליי קריז. אמר לי, רונן? אמרתי לו, מה? אני מרשה לך להגיד להם את האמת. אמרתי לו, למי כפרה? רונן, תודיע להם. אמרתי לו, פעמים. אני מתיר לך היום, זה היום! הנה, אתה זוכר אותו? אמרתי לו, זה יום! נהייתי אדום! אומר לי, רבנו! זה הזמן! זה הזמן למה? לא קלטתי! הוא אומר לי, מסר להם, אני פה! אמרתי לו, כפרה עליך, עזוב את המתינו, אני פה! אמרתי לו, חכה עם הבשורה, כפרה עליך! אומר לי, אם לא, אני עוד ילם, עוד ילם! הלך לי כל הקוביות. די, תביא לי מים. אז אני לא שמתי בשש מים. הכל נהיה בדברו. מי שנכנס אדר, מי ש... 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 מי שנכנס אדר, איי איי איי, מי שנכנס מרבין בשמחה, מי שנכנס מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה תמיד. מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה תמיד. איי, מצווה גדולה להיות בשמחה, מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות... אני אמרתי לו, עזוב! יעני, אל תבשר, זה לא הזמן, תמתין! אבל הוא כפר עליו, השם ירפא אותו רפואת הנפש והגוף, הוא אמר להם, רבותיי, אני מבשר, אני המשיח! כן, כן, אל תסתכלו עליי ככה, זה אני! האחד ששבע את יופייך!
שנתן את הכל בשבילך. אני קלטתי את זה, הסתובבתי איתי בהלם. אחרי השיעור של דבר כזה, מים אחרונים חובר, הסתכלתי עליו, אומר לי, הרב רונן, תגיד אם זה נכון. אמרתי להם, ודאי. ברור. אמרתי לו, כפרה, איפה החמור? הוא בא אליי בסוף, אמר לי, אתה הבנת שזה אני? אמרתי לו, ברור, תיגל אותנו כבר. תיגל אותנו כבר. הרגת אותי, תיגל.